בבית. סגור טהור. מה קרה? מי זה בא? חזרתי, קיבלתי חופשה מהצבא. גם ככה קשה לנו עם האחים שלך, עכשיו גם אתה נופל עלינו? לא נתנו לי שעה בבסיס, אין לי איפה להיות. מה לא ברור? עוף מפה! תומר, מה קורה אחי? בסדר, מה יקרה? בסדר. נו, איך בצבא? אתה יודע, צבא. כן, מה אתה עושה פה? חזרתי, חופשה. טוב אחי. אתה יכול לעשות לי טובה? מה קרה? אין לי איפה לישון, וההורים שלי לא בבית. אני יכול לבוא לישון אצלך? יש לי בבית דודים מחו"ל. לא נראה לי שאני יכול. סליחה אחי. בסדר. תגיד, מה זה הסימן? כלום, עזוב. יאללה, ביי. עם צליל מיתר שמתנגן אני חושב עלייך, מרגיש כמה שזה עצוב להיות כאן בלעדייך. לו רק היית פה הכל היה אחרת, אצלי כבר כלום לא מובן, אצלי בלב יש סדק. תראי אותי כמו מטורף שרק רוצה להעיך, או אולי סתם בחור עיוור שמדמיין לו את פנייך. וזה קשה שאת פה לא עוברת, אל תאמרי לי שאת לכאן כבר לא חוזרת. לא, אל תוותרי. עכשיו גם אתה נופל עלינו? לא נתנו לי שעה בבסיס, אין לי איפה להיות. כי כל יום שבא והולך הוא נצח בלעדייך. תראי אותי כמו ילד שכואב לו, חבקי אותי, אני כבר מתמוטט פה. בכל יום שבא והולך אני שוב קורא אלייך, ומקווה שעוד תמצאי לי מקום בין זרועותייך. תדעי שכאן יכול להיות אחרת, אל תוותרי עליי, תאמרי שאת חוזרת. לא, אל תוותרי, קבלי אותי אלייך, כי כל יום שבא והולך הוא נצח בלעדייך. תראי אותי כמו ילד שכואב לו, חבקי אותי, אני כבר מתמוטט פה. תוותרי, קבלי אותי אלייך, כי כל יום שבא והולך הוא נצח בלעדייך.
ילד